זו הפרשת הזריח ליום שלישי. תחזה זה. ויכול זים לה דהי נשמת הקדישה, דבקה בי וברנש, לכי מהו דמרי, דבוראה. והורד שזאת הנשמה הקדושה, דבוקה, באדם. הוא אהובו של אדונו. כמה ניטורים נתחין להם מכל צדחין, כמה שמירות שומרים לו מכל הצדדים. כי כפי מספר פגעים שיש בעולם, צריך שמירות כנגדם. רשימה הוא לטב לאלה ותתה. חשוב הוא לטוב למעלה ולמטה. ושכינתה הקדישה אשר יעלוי, ושכין הקדושה שוכנת עליו. בזמנה, דהו, אז תאולכו שכינתה הסתלק המיני, נשמת הקדישה לידה בקבי. ובעת שהוא מטה דלחב, ששר מן הדרך הטובה. השכינה מסתלקת ממנו, ונשמה הקדושה אינה נדבקת בו. ומסידך דחיביה בישה תקיפה, איתך רוח אחד דשת ואזיל בעלמה, דלשעיה אלה באתר דקדושה אילאה הסלקה מתאמן. ומצד של הנחש הערך החזק, איתך רוח אחד המשוטט והולך בעולם. ושאינו שוכן אלא במקום שנסתלק הקדושה העליונה משם. כמו שהקדושה מסתלקת, זה כמו וקיום, זה וקיום, והרוח הזה של הטומאה הוא נכנס. יש מקום שהוא יכול להיכנס. וכדן הסתעב ברנש וטפגים בבסחי, בכריזו דען פה בקולה. ואז ניתם האדם ודפגם בבשרו, כי מחכה פניו, כמו שמי שיכול לראות, את הצורת הרוחנית של אדם, כן, רואה של אדם הזה הוא תמה. גם יש אומרים שגם אנחנו רואים מישהו, אנחנו חושבים שלא רואים, אבל הנשמה שלנו היא רואה בדיוק, היא רואה את הצורה הזאת, אם זה צורה של קדושה או צורה של טומאה. ותחזה, בגין דעה הנפש חיה, היא קדישה אלה, קדעה קדישה משיכה לה, והתקדלה בגבה, כדן קרנה לנשמה. בוא ראה, מפני שזה הנפש חיה, זה נשמת האדם, כן? היא קדושה עליונה, כן? שיוצאת מבינה. כאשר ארץ הקודש, שהיא מידת המלכות, מושכת אותה ונחלכת בתוכה, אז קורינה נשמה. השם שורשה שבבינה, יור הבינה נקחת נשמה. ודהו דסלקה לאלה ומלא קמי מלכה קדישה, ועלו בכל תלעין, ולד ימחה בידה. וזוהי שעולה למעלה הנשמה, כן? מדברת לפני המלך הקדוש ברוך הוא. ונכנסת בכל השעים, ואין מי שימחה בידה. ועלדה יקחה רוחה ממללה, והכל שאר נפשתה לטלון רשו למנלה קמי מלכה בהי. לכן היא נקחת רוח ממללה. מה זה ממללה? זה ברמית. זו רוח המדבר. כן? שהרי כל שאר הנפשות, מה זה הנפשות? יש כמה מדרגות לנשמה, כן? מה קוראים לנשמה? כולל את הכל. יש נפש, יש רוח, יש נשמה, יש גם חיה ויחידה. Okay? עכשיו, הנפש ורוח, אין להם רשות לדבר לפני המלך. זה רק הנשמה, רק המדרגה העליונה של הנשמה. היא ועדה, אורייתא, אחיזת ואמרה, התורה מחזת ואומרת, כמו שכתוב בתהילים, נצור לשונך מרח, וכתיב, שומר פיו ולשונו. כן? בגין דאי, שבטא ולשנה ממלדן מילין בישין, אילון מילין סלקין אלה. יפנה שאם שפתיו ולשונו מדברים דיבורים רעים, אותם דיבורים עולים למעלה. כן? כל מילה ומילה יש לה חיות שלה. כן? זה לא רק מדבר או משהו רע וזה רק הולך כמו אוויר, לא, זה לא אוויר. כל דיבור, אוקיי? עכשיו
יש לו חיות שלו, והוא עולה למעלה. שרתי לסלקין כולם בחיזין דאמרין, סלקו בסוחרני דמילה בישה דפניה פינו נתה דרכי, בחיזיית הקיפה. ובעת שעולים, כולם מכריזים ואומרים, זה כל הדיבורים רעים, כן? יעלו מסביב של דיבור רך של פלוני, פנו מקום לדחקו של נחש החזק, כדי נשמת הקדישין תעברת מיני, וסליקה ולה יכללים ללה. אז הנשמה הקדושה עוברת ממנו, האדם הזה מסתלקת, ואינו יכולה לדבר, כמעט דעת אמר, אלמתי דומיה, אחרי שתי מטוב. כמו שלא דיברתי טוב, רק רע. והי נשמת הסלקה וכיסופה, והעקו דקולה, ולא יאבין לה אתה כזקינן. ואותה נשמה עולה בבושה, בצרה של כל, ואין נותנים לה מקום כבתחילה. ועל הכתיב, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, זה נפשו ודאי. היי דהבה ממללה, תבירת משתוקה. ינפש היי, שהייתה מדברת, כן? נעשית אילמת. בגין מלולה בישה, בשביל כל דיבורים הערים, הלשון הרע. וכדן, חיביה הזדמן, דקולה עדכי, תדה, והנחש נזדמן. והוא, עכשיו הוא לוקח את המקום. וחד ההימילה בישה סלקה והולכין נדין, ושהקמן דחיביה, תקיפה, כמלוכין מתארין מעלמה. כאשר אותו דיבורה עולה, זה הכי מדועים, יש איזה סיסטם איך זה עולה. ושוכן לפני הנחש החזק, כמה רוחות רעות מתרועים בעולם. זה לא רק הדיבור הרע הזה, הדיבור הזה גם כמו מזמין, כמה רוחים רעים, כמו זה, זה, איך אומרים, זה, באנגליש, multiply, and multiply, כן? ורוח לטמא הוא סיתחה, ושקר דהו ברנה שתרע לה במילה בישה. ורוח טמא יורד מאותו הצד, ומוצא שאותו אדם עורר אותו בדיבור רע, כן? והרוח מילה קדישה את עבירה מיני, כדן שריעה לא יביסב לי, וכדן הוא סגיר. ומוצא כי הרוח המדבר הקדוש, כן, עבר ממנו. אז שוכן עליו מטמא אותו, ואז הוא מצורף. כמו הרוח הטומאה, צריך מקום שהנשמה הקדושה מסתלקת, יש מקום, עכשיו הוא נכנס. כמה דהון שהדהה ברנש בגין מילה בישה, כהון שבגין מילה טבע, דעתי לידי ויחילים ללה ולמליל. יסכמו העונש לזה האדם בשביל דיבור רך שדיבר, כהון שהוא בשביל דיבור טוב, שבא לידו ויכול לדבר ולא דיבר, כן? זה עונש כפול. מה שהוא אמר זה רע, ומה שהוא יכול להגיד טוב, ושתק. בגין נפגים להו רוחה ממללה, והיא התקנת למללה לאלה וללה לתתה, יכולה בקדושה. משום שפוגם לרוח המדבר ההוא, שהיא נשמה, כן? כל שכן, היא מאזין באורך הרקימה, והוא יחיל עם ללה, להוא, לא חכירה, להוא, ושתיק ולמליל. כל שכן, אם העם הולכים בדרך עקום, שלא בדרך התורה, כן? והוא יכול לדבר להם, הוא לא חייך אותם, ושתק ולא דיבר. כמה דאמנה, כמו ששמרתי, תכתיב, נעלמתי דומיה, יחשתי מיטוב, וכאבי נחקר. ומחשבתי בדיבור טוב, אז כאבי נחקר. נחקר במקת השין מסעבותה, נחקר בנגעי הטומאה, ודאוד יאמרו דוד מלכה, על כאבי היי ותפני מיני. אמר דוד המלך, שהוא נלקה בזה בצערת, ואחר כך נתחפה ממנה, דכתיב, פני אליי וכונני, מהו פני אליי? כמעט דעת המאה, ויפן אהון, כן?
ידרש פנה פנה בגזרה שווה. כמו ששם הפירוש ונתחפה ונפנה בשרתו, כמו כן כאן ביקש מהקדוש ברוך הוא שירפאו ויפנה אליו ויביט בו. כן? דרתו ירדו רבי חיה ורבי יוסי ידשקו הזדווגו כחדה כל הרוחה, התחברו ביחד כל אותו הדרך. זה קרא רבי חיה מה כתוב במשלי, ואורך צדיקים כאור נוגה הולך ואור עד נכון היום. כמה זה חשוב לדבר רק דברים טובים, זה גם זה חשוב לא לדבר שום דבר רע, וגם אם יש צ'אנס להגיד משהו טוב נגיד. למה? כמו יש כמו המשקל, יש כל הצד הרע שהוא צריך כוח, יש צד הטוב שגם הוא צריך כוח, שעושים דברים טובים, מילים טובים, שנותן כוח לצד הטוב. אומרים דברים רעים, עושים דברים רעים, זה נותן כוח לצד הרע. זאת אומרת, צריך לעשות, צריך לתת כוח לצד הטוב. אבל לצד הטוב זה גם שומר עלינו. והנשמה שלנו היא שורה עלינו אם אנחנו מדבקים מן הצד הטוב. אם הוא משתבק בצד הרע, מה הוא עושה? הוא נותן כוח לצד הרע, וגם הנשמה שלו מסתלקת, חס ושלום. השם לעולם, אמן.